בחלק זה נראה כיצד יוצרים משתמשים. ראשית נפתח בהסבר. למה בכלל צריך ליצור משתמשים? כדי שמורה, הורה או תלמיד יוכלו לגשת אל ה-EduPage, ולא משנה בין אם זה בהזדהות אחידה של משרד החינוך או בשם משתמש וסיסמה שהופק על ידי ה-EduPage, ראשית הם צריכים שייווצר להם משתמש, ולכן זו פעולה מאוד מאוד חשובה שיש לבצע אותה לפני תחילת העבודה עם המערכת. כיצד מבצעים זאת? ראשית נלחץ על התחלה, נוודא שאנחנו נמצאים על פעולות פופולריות, ולאחר מכן נלחץ על נתוני בית הספר בסיסיים. ייפתח לנו חלונית, ובה בראש ובראשונה נגיע אל מורים. כאן אנחנו יכולים לראות את רשימת המורים שלנו עם כתובות הדואר שלהם ושם המשתמש שלהם. אם רשום שם משתמש, זה אומר שנוצר חשבון. נוצר חשבון והמורה יכול להיכנס או בהזדהות אחידה או בשם משתמש וסיסמה שנשלח אליו אל המייל שמצוין כאן. במידה וכמו בדוגמה הנ"ל לא רשום כאן כלום, זה אומר שלא נוצר חשבון וישראל ישראלי לא יוכל לגשת אל חשבון ה-EduPage שלו, לא ממערכת הזדהות של משרד החינוך ולא מתוך סיסמה ושם משתמש שקיבל מה-EduPage. יש שתי דרכים עיקריות שדרכם נוכל לייצר שמות משתמש וסיסמאות לכולם. הדרך הראשונה היא דרך כללית, שבאופן פשוט וקל אנחנו מייצרים לכולם שם משתמש וסיסמה. נלחץ על חשבון ולאחר מכן שלח סיסמאות למורים. נסמן את כל המורים שלנו ונלחץ על המשך. כעת, במידה ולמורה מסוים אין דואר אלקטרוני, עליי להזין אותו, כמו למשל לישראל ישראלי, וברגע שהוא יוזן כאן ונלחץ על אשרר, דואר אלקטרוני יישמר לתוך המידע האישי של ישראל ישראלי. ברגע שאני לוחץ על אשרר, נשלח אל כתובת המייל הרשומה, הסיסמה ושם המשתמש, וכך בעצם לכל המורים בבת אחת נוצר משתמש ומקבלים שם משתמש וסיסמה, והם יוכלו להיכנס או עם שם המשתמש והסיסמה שהם קיבלו דרך הכתובת מייל, או באמצעות הזדהות אחידה של משרד החינוך. במידה ואני רוצה לעשות את זה באופן פרטני, מה שעליי לעשות הוא לסמן את אותו מורה שאני רוצה ליצור לו משתמש. אני לוחץ על חשבון ושוב על חשבון, ואני יכול ללחוץ על צור חשבון, וכך בעצם באופן פרטני אני יוצר חשבון בעבור מורה אחד. במידה ואני רוצה לשנות שם משתמש בעבור מורה, כיוון שהוא אינו רוצה שזה יהיה כתובת המייל שלו, אני מסמן את המורה, לוחץ על חשבון ושוב על חשבון, ואני יכול לשנות לו את שם המשתמש, למשל לכתוב שניר, ואוקיי, ובסופו של דבר אני גם יכול לשחזר לו את הסיסמה על ידי שלח סיסמה, בצורה הזו. לגבי תלמידים, יש לנו גם כאן שתי אופציות. האופציה הראשונה היא אופציה כללית. אני לחצתי על תלמידים, רשימת תלמידים, ונפתחו לי כל רשימת התלמידים שלי. האופציה הכללית היא כמו שראינו מקודם, שלח סיסמאות והפעם לתלמידים. אני מסמן את כל הכיתות, לוחץ על המשך, ושוב התהליך שמתבצע כאן הוא שליחת שם משתמש וסיסמה בעבור כל תלמיד שקיימת לו דואר אלקטרוני. אבל רוב התלמידים, בעיקר בשכבות הנמוכות, אין להם דואר אלקטרוני. לכן, הדרך השנייה היא ליצור באופן גנרי וחד פעמי את הסיסמאות לכולם. על ידי לחיצה על חשבון ולחיצה על הדפס רשימה של שמות משתמש וסיסמאות לתלמידים, אני אבחר את כל הכיתות ואלחץ על המשך, וכעת ייפתח לי דף שאותו אני גם יכול להדפיס, וכך בעצם אני אוכל לראות את השם משתמש והסיסמה שהופקה עבור התלמיד גם אם אין לו דואר אלקטרוני. אוכל להדפיס את זה, לגזור את השורה או להעתיק אותה ולהביא לתלמיד הרלוונטי בכדי שיוכל להיכנס למערכת. כמובן, כמו שציינו קודם לכן, אין זו חובה להיכנס עם שם המשתמש והסיסמה האלו, אבל זו דרך שהיא חובה על מנת ליצור חשבון בעבור התלמיד. כמובן שהוא יוכל להיכנס באמצעות הזדהות אחידה של משרד החינוך. באופן דומה ניתן לבצע את אותו דבר לגבי הורים, שכאשר להורים, אם תשימו לב גם בצורה אוטומטית לכולם נוצר שם משתמש. אני חוזר לגבי הורים, אז לגבי הורים אני לוחץ על שלח סיסמאות אל הורים,
הוא מעביר אותי אל דף נפרד, שבלחיצה על שלח סיסמאות להורים, הסיסמאות תישלחנה. כמובן שכאן אני אוכל לנהל את הדואר האלקטרוני של ההורים ושל האפוטרופוס, ולשלוח את כל הסיסמאות להורים, ובשליחת סיסמה להורה ייווצר חשבון. אז אני חוזר ומסכם, על מנת שניצור חשבונות לתלמידים, הורים ומורים כדי שיוכלו להיכנס למערכת, עלינו ליצור שם משתמש וסיסמה. ראינו כיצד מבצעים זאת, וזו החשיבות של העניין.